שחרור מיופשיאלי לסרעפת ולאיליופסואס. נתחיל מהסרעפת. הסרעפת היא שריר שמתחבר לאורך הצלעות, לגב האמצעי ותחתון, וגם פה מקדימה לחיבור של הצלעות. אני רוצה לנסות להיכנס עם האצבעות פנימה, מתחת לצלעות, לחיבור של הסרעפת כדי לשחרר אותה. האזורים שנוטים הכי להתאפס או להידבק הם האזורים של הבטן העליונה. אני לוקחת נשימה עמוקה לבטן, ובהוצאה של האוויר אני אכניס את האצבעות פנימה ולמעלה, זאת אומרת מתחת לצלעות. אם זה קשה לכם לעשות את זה עם הידיים, אפשר לקחת מקל, לכוון אותו בזווית הזו, שזה פנימה ולמעלה, צד שני זה יהיה בדיוק הזווית ההפוכה, אקח נשימה עמוקה, הוציא אוויר ואלחץ את המקל פנימה ולמעלה. כאן אני יכולה ליצור תנועות עדינות, הלוך חזור, למעשה במאונח לסיבים של השריר. זאת אומרת, הסיבים של השריר הולכים מפה לכיוון הגב, אז אני אזיז אותם, בעצם זה הכיוון של הסיבים, אז אני אזיז את המקל במאונח לסיבים, כמו לנגן על מיתר. אותו דבר צד שני. עכשיו, לחפש פה נקודה או שתיים שהן הכי כואבות, זאת אומרת הכי מודבקות, ולהישאר על כל נקודה כ-30 עד 40 שניות, או עד שהכאב יורד. להמשיך כל הזמן לנשום. נעבור לשחרור של האיליופסואס, שזה בעיקרון אותו דבר בדיוק, רק באזור של עצם האגן. אז יש לי פה את עצם האגן, ואני רוצה לשחרר את השריר הפנימי כאן, שעובר על עצם האגן ובאזור הבטן. אז מוצאת את אזור עצם האגן, אני יכולה למשש קצת, למצוא איזושהי נקודה כואבת, באותה הנקודה, שוב, או שאני אשתמש בידיים או במקל, לי נוח להשתמש במקל, ואני שמה את המקל בזווית שמגיעה לאותה הנקודה, נושמת עמוק, מוציאה אוויר ונכנסת עמוק עם המקל, כמובן כמה שאתם יכולים לשאת. להישאר פה בין 30 ל-40 שניות. אפשר כאן גם להשתמש בתנועתיות של הירך, אז להחליק את הרגל קדימה אחורה, או ברך פנימה החוצה, מה שמרגיש לכם הכי יעיל באזור הספציפי הזה. אפשר גם רק להישאר עם הנשימות העמוקות. סיימנו נקודה אחת, אחרי 30-40 שניות עוברים לנקודה נוספת. אני למשל מרגישה כאן שהעבודה הכי יעילה זה נשימה בסנכרון עם תנועת ברך פנימה החוצה. יכול להיות שאתם תמצאו שרק לנתק את הרגל מהרצפה או ליישר ולכופף את הירך, זה מה שהכי יעיל לכם. תשחקו עם זה, תבדקו מה עובד לכם הכי טוב.